עשיתי סדר בתמונות שבארון, נזכרתי בלילות דקה משגעון, הייתי מכורה להודעות שלך, חיים שלי בלב חצי חיוך ממך, ואיך הייתי מכורה לחלומות שלך, וזה כואב הרבה יותר במציאות. עדיין עוד לובש את הבגדים שלך, וזה הכי קרוב שיש פה לשפיות. תגיד לי מאמי מה שאת צריכה, סוף שבוע הבא במה איתנו? אתה בסדר, אני שוב בוכה, כמו טיפ שעל המצב שלנו. אלוף בלך פיזר בקעות, אני התחלתי לטפס על הקירות, בלוף הזה כבר כמה שבוע. דפיקה בדלת מקווה שאתה ער, היא מספרת שמחר אתה חוזר, ואיך היא נכנסה לחלומות שלך, וזה כואב הרבה יותר במציאות. רק אל תיקח ממני את השריטה שלך, כי זה הכי קרוב שיש פה לשפיות. תגיד לי מה ממה שאת צריכה, סוף שבוע הבא במה איתנו? אתה בסדר, אני שוב בוכה, כמו טיפ שעל המצב שלנו. אלוף בלך פיזר בקעות, אני התחלתי לטפס על הקירות, בלוף הזה כבר כמה שבועות ניצחת. שאת צריכה, סוף שבוע הבא ומה איתנו? אתה בסדר, אני שוב בוכה, כמו טיפשה על המצב שלנו. אלוף בלך פיזר בקעות, אני